מה היא עוד יכולה לעשות? תחטיף לך סתירה. מה הסתירה תהיה? חולי. למה? כי במחלה את כבר תשבי. ותתחילי להתבונן בדברים. אז עכשיו, או שתביני שהמחלה, את תהי במקום הקורבני, ותגידי, אוי, אני מסכנה, אני חולה, איך זה קרה לי, ותהי בתוך החושך, בתוך מצולות הים, או שתביני את השפה של הגוף, שהוא רגע, תעצרי, יקרה שלי, היפהפייה הנרדמת, תתעוררי. אז שלום וברוכים הבאים לפודקאסט המלאכים שבינינו, כאן שיראל פטר זייל. מטרת הפודקאסט שלנו היא בעצם להראות שכל אדם פה הוא מלאך, כל אדם יש לו יכולת לתת לנו את המתנות שלו מהעולם שלו, מהתיק שהוא בעצם הולך איתו כאן בדרך, ויכול להשפיע ולהעיר אותנו. אפרופו להעיר, נמצאת איתי כאן מישהי מאוד מיוחדת היום, אורלי סוער. תודה שהגעת אלינו, מה שלומך? בסדר גמור, חודש טוב, חודש מבורך, שבוע מבורך. תודה רבה על ההזמנה ועל הזכות לבוא ולתת את הניצוץ הקטן שלי ואת האור שלי בעולם. יש לך הרבה מה לתת. תודה. ויאללה, בא לי שאנחנו ככה נתחיל ונצלול. בואי תספרי לנו ככה על עצמך, מה את עושה, מה השליחות שלך? בשמחה. אז השליחות שלי די מצאה אותי. אני מגילאים מאוד מאוד קטנים. חולה, ומוצאת את עצמי סביב לא מעט חולי, כשבגיל 16-17 בעצם מתפרצת מחלה אוטואימונית ראשונה, שאני מנסה להתחיל להתמודד ולחיות איתה, שהיא נקראת טרומבוציטופניה. לימים, ככל שהתבגרתי, התפרצה מחלה נוספת, שנקראת לופוס, המון אנשים מכירים אותה בשם של זאבת. מחלות אוטואימוניות הן מחלות ברפואה הקונבנציונלית, שקוראים להן, הגוף תוקף את עצמו, אוקיי? ועברתי המון שנים של חולי, פחדים, התלקחויות, אובדן כושר עבודה לחלוטין, 80% נכות, פגיעה בכליות, קריטה של הטחול, פגיעה במפרקים. עברתי המון מבחינת החולי ולהיות בתוך החושך של התלקחויות של מחלות. ברפואה הקונבנציונלית קיבלתי את כל הטיפולים הרגילים, את יודעת, הסטריואידים, טיפולים למנוע איזושהי התלקחות, טיפולים כימותרפיים, ביולוגיים, ולא באמת מצאתי שם את הפתרון של מה המפה שלי, איך לחיות עם החולי הזה של המחלות האוטואימוניות. את מקבלת אבחון של מחלה אוטואימונית, את לא באמת מקבלת את המפה איך לחיות עם זה. לא הסתפקתי בתוצאות האלה של רק לקבל את הפלסטרים והטיפול הזה, ובעצם התחלתי לחפש שיטות אחרות, להתחיל ללמוד איך לאזן את עצמי מבחינת החולי של המחלות האוטואימוניות. וכחלק מהדרך, השינוי הראשוני היה שזה התחיל עם ירידה במשקל, כי מבחינתי כל שינוי שאנחנו רוצים לעבור, בטח אם זה ריפוי של מחלות, הדבר הראשון שצריך לבדוק זה בעולם החומר, זה את התזונה. באמת תזונה פיזית, מה אנחנו אוכלים, בכמה תנועה אנחנו נמצאים. הרמב"ם לימד אותנו שהמילה בריאות היא ראשי תיבות של בולם רגזו, יפחית אכילתו ויחיש תנועותיו. ובעצם זה הבסיס שהלכתי, בולם רגזו, להתחיל לבדוק את הנפש הרגועה, עד כמה אני רגועה, מערכת היחסים שלי עם עצמי, תזונה, מה אני באמת צריכה לעשות מבחינת תזונה, כדי להגיע לאיזשהו משקל ריפוי ומאוזן, שיתמוך בגוף, ותנועה. שזה לא צריך להיות שום דבר בקיצוני, אבל באמת להתחיל ללמוד איך לחיות את זה נכון. וככה השלתי 64 קילו ממשקלי. וואו. בעברי הייתי בכלל בתחום הכספים. כשהתחלתי לעשות את השינוי של הריפוי שלי, של ירידה במשקל, התחלתי להבין שוואו, אני באמת מתחילה להגיע לאיזשהו איזון ורימיסיה בתוך המחלות האוטואימוניות. לימים הבנתי שזה לא מספיק. כלומר, זה שאתה עושה את השינוי פיזי של ירידה במשקל, לא באמת עוזר לך לעשות את הרימיסיה לחלוטין ולאזן את המחלות האוטואימוניות. אז התחלתי לחפש, אני מאוד סקרנית ואני אוהבת לחקור ואני אוהבת ללמוד המון שיטות וכלי טיפול, וכשהתחלתי לבדוק שיטות אחרות שהן מעבר לרפואה הקונבנציונלית, אנשים הסתכלו עליי כזה, מה המשוגע הזו מחפשת? הרי זה לא הגיוני שיש דברים נוספים. והתחלתי ללכת לכל מיני סוגים של מטפלים. אם זה רבנים, אם זה מטפלים לא נורמליים, אם זה כאלה שהיו מאוד לא מקצועיים, חוויתי המון סוגים של ניסיונות איך ללכת ולבדוק תחומים אחרים, איך לבדוק, לרפא את עצמי ולהגיע לאיזון הזה. כי הבנתי ש80% מהשינוי חייב להיות שינוי התנהגותי.
ו-20% זה בפיזי. מהסיבה שכשירדתי במשקל, רק ירידה במשקל, זה לא באמת איזן את החולי. אבל כשעשיתי שינוי מנטלי, רגשי, רוחני, התחברתי לעצמי בצורה אחרת, למדתי את המערכת יחסים שלי עם עצמי, הבנתי את הסיפורים שמנהלים אותי, שם התחיל להגיע ריפוי אחר. ואז בעצם פה זה כאילו השליחות מצאה אותי. אוקיי? הייתי בכלל בעולמות הכספים בהייטק, עשיתי את התהליך ריפוי שלי מבחינת ירידה במשקל, ובאמת ההבנה של האיזון הזה בכל המימדים, פיזי, מנטלי, רגשי ורוחני, ומפה התחילה הדרך שלי. שאנשים פשוט התחילו לשאול אותי, מה עשית? ואני מוצאת את עצמי מתחילה להסביר לאנשים איך להתחיל את הירידה במשקל. כלומר, זה היה בבסיס של עולם חומר ארצי, איך אני עושה תהליך של ירידה במשקל. וככה בעצם התחילה השליחות. רוב האנשים מכירים אותי דרך השער הארצי הזה. מה זה השער הארצי? השער הארצי הזה, אני רוצה לרדת במשקל. אז מכירים אותי בתור הבסיס, אורלי יודעת ללוות אותך לירידה במשקל. אוקיי? אגב, אני לא דיאטנית קלינית, למדתי אימון בתזונה, למדתי רפואת הרמב"ם, למדתי המון דברים, אוקיי? ואני במכוון לא הלכתי ללמוד את התעודות הקלאסיות. כי בתעודות הקלאסיות הייתי צריכה להיות תחת חוקים של מערכות, של להיות בתוך המטריקס של מערכת, דברים שמותר לי להגיד ודברים שאסור לי להגיד. לא רציתי את זה, רציתי את היצירתיות. שכל אדם שמגיע אליי, אני יודעת לתת לו בדיוק בהתאמה אישית את מה שהוא צריך, מבלי שיגידו לי, את זה אסור לך ואת זה מותר לך, אוקיי? שזה מאוד מאוד חשוב, כי המון אנשים מחפשים דווקא את הדיאטן הקליני, אוקיי? וזה הבדל מאוד משמעותי בין להיות בתוך עולם התזונה, לא תחת הדיאטן הקליני, לבין אני מנגיש את זה מעולמות אחרים שמגיע מניסיון חיים. אז בעצם את מהניסיון חיים שלך, את חלית ועברת את הדרך שלך, שעכשיו את זוכה בעצם שהיא תהיה חלק מהשליחות שלך ולעזור לעוד נשים. מתי באת ואמרת, אוקיי, עכשיו זה השליחות שלי. אני יודעת עכשיו מה אני עושה בחיים. אז זהו, כשזה התחיל להתעצם, כשהבנתי שהלב שלי כבר לא בכספים, הלב שלי לא בחברות הייטק, הלב שלי רוצה לגעת באנשים, לעזור לאנשים, לאזן את עצמם מבחינת חולי, להביא את עצמם לחיבור אחר במערכת יחסים טובה יותר עם עצמם, לעזור להם לעשות את הירידה במשקל בקלות. השלב הראשון זה באמת, ראיתי שמתחילים להגיע אליי כל מיני אנשים, תעזרי לי, הבנתי שיש לי כאן איזשהו כדור אור בידיים, שאני חייבת להתחיל להנגיש אותו החוצה. ומפה, באמת, אני כבר עוד מעט 17 שנים, זה מה שאני עושה. עזבתי את כל העולמות ההייטק ואת כל הבחוץ, והתחלתי באמת עבודה של התכנסות פנימה. אם זה מהעולם של הקבלה, ואם זה היוגה, והפילאטיס מכשירים שבעצם עזר לי להחזיר את כל הגמישות למפרקים שלי, אוקיי? למדתי תנועה ותזונה ונפש האדם, בשביל באמת להביא את עצמי למקום שאני יכולה לעזור לאנשים בכל המימדים. אז בהתחלה זה היה הרבה זמן המימד הפיזי. בואו, תעשו את התפריט, הנה יש תפריט, יש אורח חיים בריא, שינוי התנהגותי היה על הקצה, זה לא היה הבסיס. אבל מה שקרה עם השנים זה שאנשים באמת ירדו במשקל, ולא הצליחו לשמר את הירידה במשקל. ואז התחלתי להבין שהשינוי חייב להיות על ההתנהגות שלהם, כי אנשים מוכנים לשלם היום כל מחיר, והעיקר שאל תגידי להם, תשנו את ההתנהגות. הם גם לא נמצאים... כי זה העבודה הכי קשה. נכון. ובגלל זה מחפשים את הפתרונות קסם, והיום העולם הזה של אורח חיים בריא וירידה במשקל, הוא הכי חם שבעולם. כל כך הרבה חברות נלחמות להביא לנו את הזריקה הכי חזקה לירידה במשקל, ואת הכדור הכי טוב לירידה במשקל, ומנסים להמציא עוד ועוד ועוד, והעיקר שאנחנו נהיה תלויים בתוך הפתרון קסם הזה, ושלא נחשוב לרגע לצאת מהאילוף על זה, וואי, אני מקווה שאני לא עושה פה בלגן, מהאילוף הזה של בואו תיקחו את הפתרון קסם. אנשים מוכנים לקחת פתרונות קסם, לא מבינים כל כך את ההשלכות של תופעות הלוואי של זה. אז תראה, אנשים אבל לפעמים גם מרגישים תקועים, אני אומרת, בכל תחום שהוא, בין בירידה במשקל, בין בתחום של זוגיות, בין בתחום של פרנסה,
יש אנשים שמרגישות, נגיד, שהן תקועות, שדי, אני בבאס, אני לא מצליחה לצאת מהלופ הזה, אז יאללה, שמישהו אחר יעזור לי. נכון. מה אפשר להגיד לאותם נשים? כן. איך אפשר לתת בכל זאת את הזיק של המוטיבציה? לגמרי. אז אני רוצה להגיד לך שבאמת המון אנשים, נשים במיוחד, שהן נשים מאוד חזקות אגב, כי הן מחזיקות המון, הן מחזיקות את הבית ואת הזוגיות ואת הילדים וקריירה, באמת מחזיקות המון כדורים של תחזוקת בית וחיים ומציאויות חיים, וחיילים וילדים שהם חיילים בצבא, ובואי, ישראל זה ללמוד לחיות מ-0 ל-100 ב4 דקות. אז אנחנו נמצאים במתח ורמת קורטיזול מאוד מאוד גבוהה. ואותן נשים בסוף מוצאות את עצמם שהן מחזיקות את הכל, ולעצמן כבר לא נותר כוח. כלומר, כלפי חוץ הם במלוא הדרן, אבל בפנים הם קורסות כבר. אז דווקא לנשים האלה, אני רוצה שרגע הם יעצרו, ויפסיקו להיות נגד עצמן, אוקיי? הבחירה הזו של רגע לעצור, ואגב, זה צריך להיות גם בהסכמה לזה, אוקיי? כל אחת שרוצה לצאת מהלופ הזה, היא צריכה להיות קודם כל בשיקוף מראה אמיתי לעצמה, שהיא נמצאת בתוך לופ שכבר לא משרת אותה יותר, אוקיי? שזה כבר שלב בסיס, כי רוב הבנות, רוב הנשים יגידו... משרת אותנו הקורבנות הזאת באיזשהו אופן. ברור, בדיוק. משרת אותי להיות במקום המסכן, זו ההתנהגות שלי, ככה חונכתי, ככה למדתי, ככה אילפו אותי, ואני ממשיכה לאלף את עצמי להיות שם ככה. אז השלב הראשון זה להיות רגע בשיקוף מראה, שזו ההתנהגות שלך, אוקיי? שההתנהגות שלך היא מקום קורבני, מסכן, היא מקום שאת ממלאה את כולם חוץ מאת עצמך. אז רגע להיות בהסכמה הזו. ההסכמה השנייה היא להיות בהסכמה שלא כולם יאהבו אותך, אוקיי? כי זה המון יושב על הריצוי של הסביבה, ועל מה יחשבו, ועל מה אני צריכה לעשות, חינכו אותי לעשות משהו ואני לא עומדת בזה, אוקיי? כלומר, הגבולות שלנו שאנחנו מעבירות החוצה ואז קורסות, אוקיי? אנחנו הרבה פעמים עושות את השלום החיצוני מול אנשים שחשובים לנו, אבל בתוכנו יש איזושהי מלחמה פנימית. אוקיי? וכאן, ברגע שנשים מתחילות לשים לב לזה, ואומרות, אוקיי, אני בהסכמה לצאת לדרך, כאן מתחיל הריפוי. כאן מתחיל הריפוי, וההמשך של זה, זה ההבנה של, אוקיי, איזה זהות בניתי, מגיעות אליי בנות, נשים, 50, 60, 70, אוקיי? בואי ניקח גיל 70, 80. 80 שנה אנחנו מתנהלות על אותה התנהגות, על אותה מחשבה, על אותה אמונה, על אותה דפוס, על אותם דפוסים, וזה משחזר לנו את אותם תוצאות. אוקיי? בדרך כלל זה זיכרונות גם, אוקיי? זה זיכרון שעולה, ואז אותה דפוס התנהגות, אותה מחשבה, אותה התנהגות, אותה תוצאה, וזה עוד פעם הלופ הזה, ועוד פעם הלופ הזה, אוקיי? המטרה היא שאנשים רגע יסכימו להגיד, אוקיי, ההתנהגות הזו כבר לא משרתת אותי יותר. תודה רבה, להפיל, הוקרת התודה, תודה רבה להתנהגות הזו, זו זהות שאני כבר לא מוכנה להיות בה. אני רוצה להיכנס לזהות הגבוהה שלי, ובמקום המקום הקורבני הזה, להביא את המאסטר של עצמי. ובמקום להמשיך לאלף את עצמי על בסיס איך חינכו אותי, אני מתחילה לאלף את עצמי אחרת. על מה מרחיב לי את הלב, מה מקבץ לי את הלב. אז הסיפור הזה של ירידה במשקל, הרבה חושבות, תני לי את התפריט, אני עושה את מה שאת אומרת. זה בכלל לא תפריט. תפריטים בגוגל, בצ'אטים, הצ'אט היום, מה הופך להיות מאמן תזונה שלך? מה שאת צריכה, באיזה שיטה שאת רוצה, זה לא... זה פה, משהו פה צריך להתחיל. ברור, זה יושב בסוף על המערכת יחסים שלנו עם עצמנו. איזה מציאויות חיים את נמצאת בהם, איפה זה פוגש אותך ביום-יום, אוקיי? אז אנחנו ניתן תפריט, הכל בסדר. אגב, מה זה יעזור? בואי ניתן, נגיד, את הדוגמה של תמר, כי כולם חושבות שתמר זה סבבה, ואין בעיה לאכול תמר, ואין בעיה לאכול תמר. אבל בואי שנייה נדבר במשמעות של המילה תמר, אוקיי? גם אם אני נותנת לך תמר בתוך התפריט, מה זה יעזור אם יהיה לך תמר בתוך התפריט, שזה כביכול משהו מתוק שאת מחפשת, אבל בתוכך את מרירה כולך. מה זה ייתן לך? אוקיי? המון פעמים משהו חיצוני בא לך פה, כאילו, לתת איזשהו מענה או פלסטר למשהו פנימי שפצוע. יפה, אבל אנחנו לא רוצות את הפלסטרים האלה יותר, ואנחנו לא רוצות את הפתרונות קסם. אנחנו רוצות להיות הכי שקופות לעצמנו, להוריד את האגו, להוריד את הזהויות, להוריד את כל התעודות שלמדנו. את יודעת, כשנכנסות אליי לקליניקה נשים, אני ממש מבקשת מהם, ברגע שזה, את יודעת, בתארים של דוקטור ופרופסור ומנהל כזה ומנכ"לית כזאת ודדדדד, תתלו את האגו שלכם מחוץ לדלת, אחרת אל תיכנסו. באמת, בלי כל השכבות האלה שאנשים שמים על עצמם במשך השנים, כי בסופו של דבר,
דרך תאריך הלידה, שזה גם חלק כזה שהוא נורא מיוחד בתוך המפגש ובתוך המימדים, אנחנו יודעים בדיוק את ההתנהגויות שלנו. אנחנו יודעים בדיוק את סעיפי חוזה הנשמה. מה, תספרי לנו על זה קצת, על תאריך הלידה. אז אני רגע אסגור לך את השאלה של מה אני ממליצה לנשים שבאמת רוצות ונמצאות בתוך הלופ. זה קודם כל להיות בהסכמה שהן רוצות לצאת לשינוי. ולהבין שההסכמה הזו זה לשים את עצמם במרכז, באהבה ללא תנאי. ואפרופו אהבה ללא תנאי, אני זוכרת שאת אמרת לי על זה משהו שכל כך נתן לי בוסט של אנרגיה ואהבה, ואמרת לי, כאילו, שירל, תחשבי שעכשיו את יולדת את הבת שלך, ואת מסתכלת עליה, על שירל, בעיניים הבורקות והיפות האלה, ואת פשוט אוהבת אותה, ואת מחבקת אותה. וכמו שאת רואה אותה ככה, את שירל בלייב, ככה תראי את שירל עכשיו, שהיא בת 22, בגיל הזה, בגוף הזה, בנפש הזו, ולתת את החיבוק הזה. וזה משהו שדווקא חשוב לי להגיד להרבה נשים שרואות אותנו, שמרגישות אולי רע עם עצמם, שעוברות את הקושי הזה. קל לנו מאוד כלפי חוץ לתת, לעזור ולחמול. הכי קל לנו בעולם. כי זה גם לא תמיד דורש מאיתנו מאמץ. ועם עצמנו, אנחנו המון פעמים מלכות את עצמנו בקוף, מאשר להרגיש מלכות בכף. ולדעת שאני יכולה לבוא ולשים כתר על הראש שלי ולהגיד, אני טובה כמו שאני, ואני לאט לאט מתקדמת, ואני לא מושלמת, אני משתלמת, אני נופלת ואני קמה, אבל אני תמיד תמיד אוהב את עצמי. כי בסוף הכי חשוב, לפני שאני בזוגיות עם עכשיו עם בחור, ולפני שאני אימא לילדים, אני קודם כל בזוגיות עם עצמי. אני קודם כל באהבה שלי עם עצמי. זה משהו שאני כל כך לוקחת עכשיו מהקלוזר שלנו, עכשיו מהדברים שאת אמרת, ושאני גם ממש לומדת ממך, כי אנחנו נמצאות בעולם שכל הזמן מתנה תנאים. נכון, נכון, וזה בדיוק זה. אבל איך אני יכולה אז בעצם לאהוב את עצמי עד הסוף, אם לא הגעתי למשקל יעד שרציתי, אם לא הגעתי לתואר שרציתי, זה גם איך בסוף אפשר, בתכלס. אז בואי באמת נדבר רגע על האהבה הזו ללא תנאי באמת. אז באמת, כמו שאת אומרת, מאוד מאוד קל לנו להנגיש את האימהות הזו ואת ההרסול הזה החוצה לאנשים שסביבנו. אוקיי, חברה טובה באה ומתייעץ איתך, את יודעת בדיוק לתת לה את ההכלה הזו, ואת ההרסול, ואת הליטוף, ואת הרגע הזה שאת אומרת, אני יודעת איך לעזור לה, אוקיי? אבל ואז את מביאה בעצם את כל האנרגיה הנקבית שלך לשם, אוקיי? אבל כשזה תלוי בנו, אז אנחנו הופכות להיות מאוד זכריות, מאוד כאילו בעקשניות, בחוקים של ככה זה צריך להיות, ואנחנו לא מוותרות לעצמנו, ומסתירות סתירות, וכאילו מבקרות ושופטות, ובהלקאה עצמית, אוקיי? אז האהבה העצמית הזו, זה קודם כל באמת להיות במקום המכיל עבורנו. כלומר, אם את לא תאהבי את עצמך, אם את לא תכילי את עצמך, אם את לא תהיי בביטחון העצמי הזה, שלך מול שירל, אף אחד לא יביא לך את זה, אוקיי? אני רוצה שנשים באמת יבינו שהן חייבות למלא את המייחל של עצמן, כדי שיוכלו להמשיך ולתת. אחרת אנחנו נותנות ומתרוקנות, אוקיי? כאילו, לעזור לאחר את מתרוקנת ממנו, וגם לזה אנחנו רוצות לדעת גבול, וזה חייב לבוא רגע איך אני ממלאה את עצמי, ומנגישה את זה החוצה. אגב, ככה חינכו אותנו, אוקיי? שזה באמת המימד 3, העידן הישן, עידן הדגים, שלימד אותנו לעבור את גבולות הנתינה שלנו, לימד אותנו להיות תלוי באיזושהי אהבה חיצונית, הוא לימד אותנו להיות תלוי בפרגון חיצוני. הביטחון העצמי שלי נבנה על בסיס מה אומרים עליי בחוץ, אוקיי? על מה יגידו עליי, על ההשוואה הזו שכל כך מחלישה כל כך הרבה אנשים. אוקיי? לראות איזה מישהו שאת משווה אותו אלייך, ואת נחלשת מזה. אוקיי? אז אנחנו חונכנו לשם, חונכנו לפרשנויות, שהפרשנויות שלנו הם מקום קורבני ומסכן ורחמים עצמאים. חונכנו לעבור את גבול הנתינה. אוקיי? ואת רואה המון אנשים שנמצאים במימד הזה ובעידן הישן, בהתנהגויות האלה שכבר לא מקדמות אותם, שכלפי חוץ הם מחייכים, הכל נראה בסדר, אבל בתוכם בסוף הכל בוער, רותח, בהפנמה פנימה, אוקיי? וזה החולי. זה החולי. זה החולי של מחלות אוטואימוניות, ברור. אוקיי? המחלה האוטואימונית, הגוף לא תוקף את עצמו, זה אנחנו תוקפים את עצמנו. אוקיי? זה ההבנה הזאת שיש משהו, מציאות חיים, שאנחנו מתנגדים אליה, שאנחנו לא מפרשים אותה נכון. אנשים לא מודעים לשפת הגוף. ברגע שהגוף כבר בא לחולי, היה שלבים עוד קודם. אוקיי, זה היו שלבים. הגוף מדבר אלינו. קודם, כן. ממש ככה. הגוף דיבר אלינו קודם, היו מסרים, היו סימנים שפשוט התעלמנו מהם. אגב, התחלת הסימנים,
זה עלייה במשקל. עלייה במשקל, כי זה בפיזי, בארצי שלנו, רוב האנשים יפנו לשם, כי זו אכילה רגשית, כי זה קל לנו להתנחם סביב האוכל. אז זה מתחיל מזה. והשלב הבא זה עייפות וחוסר אנרגיה, ולא בא לי להצטלם, ולא בא לי להיות בסביבה חברתית, אוקיי? והשלב אחר כך זה בדיקות דם שלא תקינות. ואז גם עדיין עוד לא מתייחסים. אז השלב הבא, אז הנשמה אומרת, אוקיי, העליתי במשקל, היא לא מקשיבה. הורדתי לה אנרגיה והעייפות, היא לא מקשיבה לי. הבדיקות דם שלה לא בסדר, היא לא מקשיבה לי. מה היא עוד יכולה לעשות? תחטיף לך סתירה. מה הסתירה תהיה? חולי. למה? כי במחלה את כבר תשבי. ותתחילי להתבונן בדברים. אז עכשיו, או שתביני שהמחלה, את תהי במקום הקורבנים, ותגידי, אוי, אני מסכנה, אני חולה, איך זה קרה לי, ותהי בתוך החושך, בתוך מצולות הים, או שתביני את השפה של הגוף, שהוא רגע, תעצרי, יקרה שלי, היפהפייה נרדמת, תתעוררי, כמה סימנים את צריכה להתעוררות הזו, ואז מגיעה המחלה. אוקיי? וההתעוררות הזאת, זה מעניין שאצלך את ראית את זה מאוד, בצורה מאוד מובהקת, ההתעוררות הביאה גם לשליחות. כן, לגמרי, אבל לקח לי זמן. לקח לי זמן להבין את זה, אוקיי? הייתי שנים בטיפולים מאוד לא נחמדים, באשפוזי יום מאוד מאוד לא נחמדים, אוקיי? אבל איבדתי לגמרי אובדן כושר, לא יכלתי לתפקד, אני מדברת לך ברמת, לא יכלתי לעמוד על הרגליים, זה כזה, אוקיי? עד שאתה מבין שאתה לא מוכן להיות בחושך הזה, כי הטיפול הזה לא נותן לך את הפתרון, הוא נותן לך איזשהו פלסטר, איזשהו טיפול בסיפטום, אבל זה לא באמת עזר לי, אוקיי? והיום, חלק מהשליחות שלי זה ללוות אנשים עם מחלות אוטואימוניות, זה להסביר להם איך לחיות את זה ברמיסיה, איך להביא את האיזונים האלה. בסופו של דבר, זה הכל איזונים. זה מערכות היחסים שלנו עם עצמנו, זה האהבה העצמית הזאת שדיברנו עליה לפני רגע, זה ההבנה שאני רוצה. אז איך, אז אם אני לא מצליחה במשהו, יהיה לי קשה לתת לעצמי דווקא חיבוק בנקודות האלה. שוב, לחברה יהיה לי מאוד קל, אבל לעצמי יהיה לי קשה. אז קודם כל, אם את מזהה, שנגיד, בוא ניקח את הסיפור הכי קל של ירידה במשקל, אוקיי? הרבה, לא מעט נשים, היום גם נמצאות בזריקות, אוקיי? אנחנו רואים שיש תופעה מטורפת של ירידה במשקל דרך זריקות וכדורים וכל מיני פתרונות קסם, וגם כאלה שמחליטות שהן רוצות להרוויח את התכונות אופי של המשמעת, של השליטה בתאווה הזו של האוכל, כי פה מי שבוחרת בדרך הזו, היא בוחרת בעצמה דרך לחוות תכונות אופי שלה. היא משנה התנהגות, אוקיי? כי אם אנחנו ניקח את הזריקה ולא נשנה התנהגות, אז היא תפסיק את הזריקה, ואחר כך היא תעלה את הכל במשקל. ועוד הפעם, עוד לופ. זה עוד הפעם שחזור של הלופים האלה, של עלייה, ירידה, עלייה, ירידה. אבל אם את אומרת, אוקיי, אני רוצה לעשות את התהליך של ירידה במשקל, אני יודעת איך אני ארגיש בתהליך הזה של ירידה במשקל, אז קדימה, את לא מוותרת לעצמך. זו בחירה חופשית, האם לקום בבוקר בתחושה של אני מחמיצה את זה עוד פעם, או בבחירה חופשית להגיד, אני לא רואה ממטר, אני הופכת להיות המאסטרית של עצמי, לא מוותרת לעצמי, אני אוכלת נכון, אני מתכננת לאכול את הארוחות המסודרות שלי. מי שלא מתכננת את זה, מתכננת להיחשל. ואז מה קורה כשנפלתי? אז לא קרה כלום. מה אני אומרת לעצמי? מתחילים מבראשית, בכל רגע מחדש, כמו שאגב אני מלמדת במפגשים האישיים, שהתזונה היא לא רק פיזית, היא לא רק תאכלי כריך, תאכלי ביצה, אוקיי? זה לא זה. זה תזונה מנטלית, זו תזונה רגשית, זו תזונה רוחנית. אז אם ברגעים האלה שפתאום היה איזשהו אירוע שקיבץ אותך, שעשה לך לא טוב, אז מה אנחנו עושות? אנחנו רגע משחזרות את השנייה מה היה פה, מנהלות את הרגש. אוקיי, כמה זמן אני אתן לרגש הזה לנהל אותי? 10 דקות, חצי שעה, רבע שעה, 20 דקות, חצי יום, יום, שבוע, חצי שנה, חיים שלמים, כמה זמן? אוקיי? ברגע שאת יודעת לעשות את השיקוף מראה, לזהות את הרגש שניהל אותך, אוקיי? את מכילה את הדבר הזה. את לא בהתנגדות למה שקרה. אז לא קרה כלום, אז אכלת ארוחה שלא תואמת את התפריט. מה קרה? מה? חטאת פשט? לא קרה שום דבר. תחזרי לתפריט. מה רוב האנשים עושים? מרגישים רע עם עצמם מאוד. ומתחילים את המדרון, אוקיי? כלומר, אכלו משהו שהוא לא נכון. טוב, הרסתי את היום, אז אני אמשיך להרוס אותו. ואז עוד ארוחה לא טובה, ועוד ארוחה לא מדויקת, ועוד ארוחה לא מדויקת. וככה הם כאילו ממשיכים. ואז לא מכילים את עצמם. מה כן אני רוצה שיעשו? לא קרה שום דבר. להמשיך לחבק את אותה תינוקת, את אותה שירל, הכל בסדר, אז אכלת שוקולד, אז אכלת כריך עם שוקולד, אז אכלת מנה לא משנה, אוכל אסיאתי, לא רלוונטי. אכלת משהו שלא תואם, לא קרה כלום. ארוחה הבאה, תחזרי לעצמך, תחזרי לדבר הזה שמכיל אותך, שעושה לך טוב.
אם זה לא עושה לך טוב, תשחררי. אוקיי? אם זה מכווץ אותך, לא בא לך על התהליך, אוקיי? אגב, בתוך השנים האישיות, כשנשים נכנסות ואני פותחת את האבחון הזה של התאריך לידה שלהם, אני גם יודעת להגיד להם, האם זו שנה שנכונה להם לירידה במשקל, או לא. וואו, איך אפשר לדעת? כי אפשר לזהות בשנים מסוימות, שהם שנים, לדוגמה, בואי ניקח את שנת המשוב, בתוך 9, יש לנו 4 מציאויות חיים, בכל מציאות חיים יש לנו 9 שנים, זה בעולם הנומרולוגי, זה לא בסעיף של חוזה נשמה, אוקיי? אז מבחינה נומרולוגית, בואי ניקח את שנה אישית 4, היא שנת משוב, היא מאתגרת יותר לירידה במשקל. כי היא שנה שאנחנו מקבלים המון תשובות של הצלחה או כישלון, על תחומים עיקריים בחיים, שזה מקום המגורים שלנו, וזה העשייה שלנו, זה זוגיות, מערכות יחסים שלנו עם אנשים. אז ברור שבבסיס, ברגע שבן אדם מקבל, נגיד, תשובה, אנחנו צריכות לדעת את הפרשנויות, אוקיי? כי אנחנו היום יודעות, מתוך השיח, שכל שיבוש וכל אי הצלחה או כישלון, זה לא כישלון, זה פשוט דיוק בדרך. זה דיוק, אני ראיתי את זה על עצמי מאוד. יופי, אז זה מה שחשוב, אוקיי? אבל רוב האנשים יפרשו כישלון כלא הצלחתי. אוקיי? כי משהו לא מצליח לי, ואז באופן טבעי הם ילכו לאכילה הרגשית, כי זה הכי קל לנו. הכי קל לנו לפנות לאוכל, לנחם את עצמנו, אוקיי? אז יש שנים שבאמת אני אגיד, בהאכלה גבוהה יותר, אוקיי? אז יש גם את הרגעים האלה, אז אנחנו רוצות בסוף את הירסול, את האהבה העצמית, לשים גבולות, לדעת שמה שאני יודעת להביא החוצה, אני רוצה את זה קודם כל עבור עצמי. חינכו אותנו אחרת. קצת אפרופו כל המקום הזה של ההצלחה ומול כישלון, אני התחלתי תואר בעבודה סוציאלית, עזבתי את התואר, התחלתי שוב תואר בעבודה סוציאלית, עזבתי את התואר. ואנשים באים ואומרים, מה, עזבת את התואר? מה זה? ובהתחלה כאילו, בהלקאה קצת, אמרתי כאילו, כן, לא הסתדר. ועכשיו בפרספקטיבה רחבה יותר, אני אומרת, לא עזבתי, דייקתי. כי הבנתי איפה שירל צריכה להיות, ואיפה לא טוב לשירל. וזה היה חלק מהשיעור שלי. זאת אומרת, הייתי צריכה רגע ללמוד את התנועה הזאת, את התנועתיות הזאת, של להתחיל משהו, של לכוונן את עצמי. אפרופו תנועה, אומרים שנכון, יש לך נגיד תינוק קטן, ויש את האמא שהיא באה להביא לו איזשהו צעצוע, והיא מרחיקה את הצעצוע. והתינוק כאילו בא ומנסה כאילו להתקדם, והוא לא מבין למה אמא שלו מרחיקה את זה ממנו. מה היא עושה? הוא רוצה את זה עכשיו. אבל כשהיא מרחיקה את זה ממנו, מה נולד אצלו? תנועתיות, הוא פתאום זז, משהו שהוא לא היה קורה, אלמלא היא לא הייתה קצת מרחיקה את זה, הריחוק הזה בעצם גרם לא רגע לזוז, רגע להתקדם, להתפתח, להגיע למקומות שהוא לא ידע. אני חושבת שכאילו, באמת משהו שעוד מעט אנחנו גם ניגע בזה עוד, אבל כמה שמה שאנחנו חוות ועוברות, זה מוליד בנו כל כך הרבה דברים חדשים, תעצומות נפש, דברים שלא הכרנו. נכון. מה זה להטבח באורלי? איזה תכונות אופי חזקות יצא שאת באה ואת אומרת, וואו, אני אדם שונה מאיך שהייתי. אני אמשיך את הדוגמאות על אותו תינוק שאת מדברת עליו, ושאנחנו רואים עכשיו את התינוקות שנולדים שהם כדורי אור מטורפים, זה נשמות לגמרי אחרות בעידן הזה בשנת 2026, ואנחנו רואים אותם שהם לומדים רגע להתחיל ללכת, בגיל שנה וחצי, שנתיים הם מתחילים ללכת, ואת רואה אותם הולכים ונופלים, והולכים ונופלים, ונופל וקם, נופל וקם, ונופל וקם. וככה זה החיים, אוקיי? לדעת שאתה נופל וקם ונופל וקם. זה לא רלוונטי איזה אירוע יהיה, אתה צריך ללמוד לקום ממנו, אוקיי? וככה החיים. ואני חושבת שהתכונות אופי שהכי הרבה בעצם חיזקו אותי, זה קודם כל האמונה הזאת, הביטחון שלי, לחיות את החיים שלי, שכל מה שקורה לי, קורה לי במדויק עבורי. ברגע שהתחלתי לא רק להגיד את זה כסיסמה, אלא לחיות את המשפט הזה, החיים משתנים. אתה חי בשלווה שהיא כבר אחרת, אתה מבין שהכל מדויק לך, אתה מבין שעוד יהיו רגעים של שלכת, אבל אני יודעת שהשלכת מפרעה אותנו לאביב. הכל בסדר, אני יודעת שיהיו אירועים, ואני עוברת אירועים. אני גם נמצאת במאמורות בדרך עדיין, זה לא שעכשיו סיימתי את השיעורים שלי ואני יושבת על זרי הדפנה, ממש לא, אוקיי? אז זה גם גורם לפודקאסט המלאכים שבינינו, כי המטרה, זאת אומרת מלאכים, אבל כולנו כאן בינינו, כולנו מתהלכים פה ברור. כבני אדם, כחיפוש אחר האמת, כחיפוש אחר עצמנו, כהצלחות, כירידות, אנחנו אף פעם לא מושלמים, אבל תמיד יש לנו מה לתת לאחרים מתוך הניסיון שלנו. כן, אז זהו, אז באמת התכונות אופי שאחת מהן זה קודם כל האמונה הזו, האמונה בדרך, האמונה שהתמונה היא הרבה יותר גדולה.
שיש משהו שהכל באמת מתוכנן ומדויק מלמעלה, והבחירות שלנו, בסוף הבחירות הן בחירות שמנווטות את הגורל ואת הדרך, כמה הדרך תהיה מפותלת או ישרה. היום אני יכולה להגיד לך שהבחירות שלי שונות מאוד מבעבר, אוקיי? אם הבחירות שלי בעבר היו מנוהלות על ידי השכל, אוקיי? על ידי תוצאה, על ידי חוקים, על ידי שחור לבן, על ידי קיצוניות, על ידי מה יגידו עליי, אוקיי? ומה יגידו אם אמרתי ככה, או מה יגידו אם סירבתי לעזור, אוקיי? זה היה על הבסיס הזה. וחוויתי המון, חוויתי בגידות מאנשים, חוויתי המון העלבויות, הייתי מאוד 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 רגישה. אוקיי? אנשים היו אומרים לי מילה, ואותו בן אדם שהעיר את המילה, שכח, אחרי 4 דקות הוא שכח את השיחה איתי, אני הייתי מסתובבת עם זה חודש, חודשיים אחר כך. אוקיי? הרגישות הזו, ההבנה של הרגע, איך אני מנהלת את הרגש, כמה אני לא בהתנגדות למצויות שלי, כמה אני באמת בעבר נועלתי על ידי שכל של ככה זה צריך להיות, ככה זה צריך להיות, העקשנות, השליטה, התוצאה, לבין חיבור מהלב. מה מרחיב לי את הלב, מה מקווץ לי, כמה ההקשבה הופכת להיות מפה לפה. אוקיי? אבל אולי זה שליט על זה, זאת אומרת, מוח שליט על הלב, שהרי אם ניתן יותר מדי מקום רק לרגש, למה אני רוצה, למה אני מרגישה, לפעמים אנחנו גם כן קצת ניתקע. נכון, אני חושבת שהמידתיות והשיעור הוא להבין את האיזון בין רוח לבין חומר. אוקיי? זה לא להיות קיצוני ברוח, הדת, אגב, זה כל פעם שאני מדברת עם אנשים על רוח ועל רוחניות, אז יש איזושהי התנגדות בפרשנויות שלהם, כי כשאני מדברת רוח, חשוב לי רגע להבהיר את זה, כי הרבה אנשים מפרשים מימד רוחני למימד מיסטי, של קריאה בקפה, או קריאה בקלפים, או איזה משהו מנבא עתידות, או אני לא שם, לא זו הכוונה שלי ברוחני. רוחני, הכוונה שלי זה מערכת היחסים שלנו עם עצמנו. זה חיבור לאלוהות הגבוהה שבתוכנו. זה החיבור לניצוץ האלוהי שיש בתוכנו. ויש ניצוץ אלוהי בכל אחד, והמטרה שלנו זה רגע להדליק אותו. וכשבן אדם מגיע לאיזשהו חולי, או לאיזשהו רגע של משבר בחיים שלו, הגוף מנסה לדבר איתו. האור האלוהי הזה, הניצוץ האלוהי, מנסה להידלק. עכשיו, ככל שאנחנו נהיה בהתנגדויות לזה, אז אנחנו נגרום לזה להחמיר. כדעת, התנגדות מלחמה פוגשת עוד יותר מלחמה. אבל ככל שאנחנו נבין שיש מסר כאן, ויש איזשהו ניצוץ ואור בתוכנו שרוצה לצאת אל העולם, אנחנו כבר בתהליך של ריפוי אחר לגמרי. אז אנחנו עכשיו נמצאים בתקופה הזו, שהמון אנשים, אגב, במיוחד אחרי המלחמה עכשיו האחרונה שהייתה, זיהינו שהמון אנשים לא רוצים לחזור למקומות העבודה שלהם, לא רצו שהמלחמה תסתיים. פתאום זיהו שלא טוב להם במקומות העבודה. פתאום זהו שמה שהם למדו ומה שהם נמצאים בסביבה העבודה שלהם של 24/7, וואלה, מרימים גבה. אז זה הזמן לא להמשיך אותו הדבר. זה הזמן לעצור רגע. אבל זה קורה בהכרח דרך כאב? זאת אומרת, אצלך זה קרה דרך כאב. אז זו שאלה מהממת. עד היום, רוב האנשים, כן, דרך כאב צומחים. כלומר, היו צריכים להיות באיזשהו חושך מסוים, כדי להתחיל, גם הפרח הלוטוס צומח מהבוץ. אבל כאילו היינו צריכים להיות באיזשהו בוץ בשביל לפרוח. היום כבר לא. באמת שלא. לא חייבים להיות בתוך מדרון חלקלק של חולי וחושך וקושי, בשביל להבין שהאור של כל אחד צריך לצאת החוצה. אוקיי? והיום קל לנו לדעת את חוזה הנשמה דרך תאריך הלידה. אנחנו יודעים את סעיפים של הנשמה. מה זה חוזה הנשמה? חוזה הנשמה זה בעצם לדברר לאנשים דרך תאריך הלידה שלהם את הפער בין תת המודע למודע. אוקיי? זה בעצם כל אדם שהגיע אל העולם, יש לנו סעיפים שאנחנו נשמה בעצם. נשמה שהגיעה לעולם היא נשמה בת טריליוני שנה אחורה, אוקיי? אז אנחנו חתומים על סעיפים שבאנו לעבור אותם פה. כל מיני גבולות, יצירתיות, מערכות יחסים, אהבה עצמית, כל מיני סעיפים. דרך תאריך הלידה, אנחנו יודעים, אני יודעת, לדברר לאנשים את הפער הזה, קודם כל שהם יבינו איזה שיעורים הם באו לחוות פה בתוך מחזה החיים שלהם. אוקיי? כל העולם במה וכולנו שחקנים, ויש לנו בחירה חופשית, האם להיות שחקן ראשי בתוך מחזה החיים שלך, או להיות שחקן משני בתוך מחזה החיים שלך.
אני רוצה שתהיי שחקנית הראשית. כל מי שנמצא סביבך, הם שחקנים משניים שלנו בתוך מחזה החיים. אז המטרה היא קודם כל להבין באמת את השיעורים האלה, את הסעיפים שאנחנו חתומים, ששייך כבר לזהות ישנה, ולעשות את השיפט הזה, לעשות את העדכון של מערכת ההפעלה. אוקיי? כי חינכו אותנו על הבסיס הזה. חונכנו על הבסיסים של שיעורי נשמה, שכבר לא מקדמים אותנו. אוקיי? ואנחנו רוצות לעשות רגע, אוקיי, עד עכשיו, אנחנו מאי 26, עד עכשיו התנהגתי ככה, מפה אני נכנסת, אני מפרקת זהות, שכבר לא משרתת אותי יותר, לא טובה לי יותר, מסרסת אותי בזהות הזו, לבין אני רגע נכנסת לזהות חדשה. אני בוחרת להפסיק לאלף את עצמי, כמו שילפו אותנו. וזה בעצם מפגש מאוד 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 חזק. אוקיי? אנשים לפעמים לא יודעים לדברר על עצמם את מה שאני אגיד להם. אוקיי? וזה חשוב, כי פה נופלים קולטנים בשביל להבין, אוקיי, אני רוצה לצאת לשינוי, ומכאן מתחיל שינוי. אז המטרה היא לא רק אורח חיים בריא, אוקיי? זה המטרה היא לעבור, באמת לפתוח, לזהות שנפתחים שערים. כל הזמן נפתחים בתוכנו שערים לריפוי, לחיזוק, לאור, להביא את הניצוץ, את השליחות שלנו לעולם. קצת יש לי משהו, יש לי פצע בראש, כבר 1.5 שנה. והלכתי לרופאים, מלא רופאים, נתנו לי תרופות, ונתנו לי אנטיביוטיקות, נתנו לי מלא דברים. וזה פצע שהזוי שבו, שאני כאילו בעצם פוצעת את עצמי. כמו כאלה שקוצצות ציפורניים נגיד, אז קצת על אותו רעיון, אותו לבוש, אבל שזה פה בראש. וניסיתי כל כך הרבה דברים, שום דבר לא עזר, עדיין אני מדממת מפה, עדיין יש את הכאבים, ועדיין כאילו ממשיכה לפצוע את עצמי, למרות שזה כואב לי. ואני כל פעם תופסת את עצמי, שיראל, איך זה יכול להיות? למה את עושה את זה? מה זה משרת אותך? ואחד הדברים שכשהלכתי לרופא אור, אז הוא אמר לי, זה משהו שהוא מכאן. ברגע שאת תטפלי כאן, משהו שהוא קורה לך פה, וברגע שאת גם תתחברי למקום האלוקי שבך, לחלק אלוקה ממעל שבך, את תראי שדברים יעזרו, ואני ממש זוכרת את עצמי, פשוט בשיחות, כל פעם שאני באה כאילו לגרד פה בראש, אני אומרת את עצמי, שיראל, תזכרי רגע שנייה את האלוקות, תזכרי שיש מישהו שמשגיע, פה גם בראש, אני גם ממש מרגישה שזה כאילו מקום שלפעמים אני מרגישה שאני פחות מחוברת לעצמי או לאלוקות, אז אני רחוקה נגיד משם, אז גם משהו מתרחק בגוף שלי, ומשהו מתרחק בנפש שלי, וזה הכל שזור אחד בשני. ואני ממש רואה, כשאני מדברת לעצמי, אפרופו להגיד לעצמי את המילים האלה ולחבק את עצמי, וכשאני מדברת לעצמי ואני אומרת לעצמי, את עטופה, את מוגנת, יש מישהו שכל הזמן שומר עלייך, הרי הגירוד הזה הוא מתוך סטרס ומתוך לחץ הרבה פעמים, והמילים החמות האלה הן בעצם פשוט נותנות איזשהו אוויר וחיבוק מאוד מאוד גדול של אני לא לבד, ויש מישהו שפה איתי. ואני פשוט רואה כמה שזה קשור לגוף ולנפש, כמה שזה הכל ביחד. הכל יחד, הכל יחד. ברגע שיש לנו איזה משהו בגוף הפיזי, שהוא חולי, או משהו שהוא לא מאוזן, לכי ותבדקי את הרגש, לכי תבדקי מה מנהל אותך שם. איזה זיכרון אגב, יודעת כמה אנשים מעלים זיכרונות שלא עושים להם טוב, והם סובלים מקוצר נשימה. את יודעת שיש קשר בין העלאת זיכרונות לבין קוצר נשימה של אנשים? למה? מה הקשר? זה חלק כמו הריאה השלישית של הגוף. אוקיי, אגב, גם האור. גם האור, זה חלק האור גם כן נושם, אז זה חלק כמו ריאה שלישית של הגוף, אוקיי? כל הזמן העבודה שלנו היא עבודה מול הרגע שמנהל אותנו, מה עלה שם, איזה זיכרון צף לך, איזה מציאות חיים שאת נמצאת בה ואת מתנגדת אליה. ואז ההתנגדות הזו מפעילה את הסטרס ומרימה קורטיזול. יש מה שאני מאוד רוצה להשיג, בסדר? בין אם זה תזונה בריאה, בין אם זה ללמוד משהו מסוים, בין אם זה מידה מסוימת לעבוד בה על עצמי, אבל קשה לי להתמיד, לא מצליחה. איך אני עוזרת לעצמי להתמיד, איך אני עוזרת לזה לקרות, הרי אני בשיא המוטיבציה, אני עם שיא הרצון, ואז מגיע הרגע האמת אוקיי, לא אז בא, קודם כל, עד עכשיו באמת לימדו אותנו להתנהל מכוח רצון ומוטיבציה, אוקיי? היום אנחנו כבר מבינים שזה זהויות. זה להיכנס לתוך הזהות הזו. את רוצה להיות באורח חיים בריא וירידה במשקל, פשוט כנסי לזהות הזו, פשוט תתנהגי את זה. זה פשוט תתחילי להתנהג את זה. איך מתנהגת אישה בריאה? היא מתכננת את הארוחות, היא שותה מים, היא הולכת לספורט, היא בנפש רגועה. פשוט להתחיל להתנהג את זה.
אוקיי? ולהפסיק להנחות את זה בכוח רצון ובמוטיבציה. המוטיבציה נחלשת והכוח רצון נחלש ואנחנו מתעייפים, כי יש מציאויות חיים, אוקיי? כי את מנהלת בסוף מציאות חיים, שמשהו קשה לך לפעמים, אז את תלכי לאוכל. פשוט כנסי לתוך המציאות הזו, וברגעים שאת רואה וואלה, הנה חרגתי, שמקודם דיברנו על זה כבר, לא קרה כלום, לא קרה שום דבר, פשוט כנסי עוד הפעם חזרה למציאות, ריסט על מה שלא מקדם אותך, תמחקי את זה ותמשיכי. תמשיכי כי לא היה כלום, כי כל רגע אנחנו מתחילים מבראשית. זה כל הזמן להתחיל במהלך היום 24/7, איזה אירוע היה פה, מה אמרו לי שכבר לא מקדם אותי, ריסט עליו, ריסט. אנשים משחזרים, מה אמרו להם, איזה אירועי חיים, איזה זיכרון, מה היה, מי אמר, למה אמר, ההשוואה הזו, למה הוא מצליח, אני לא מצליחה. המדיה משגעת אנשים. אוקיי, בואי... גורמת להמון השוואתיות. נכון. זה גורם להמון השוואתיות, וזה מחליש. ואם אתה נמצא בקו האמצע, ואתה בביטחון עצמי, ואתה נכנס רק ככה, אתה שם גבול לעצמך, אני נכנסת 5 דקות בשביל רגע להתעדכן על משהו, סבבה. אבל את מוצאת אנשים שעות שלמות ככה, גוללים. איפה החיבור לעצמי? זה רק מרחיק אותנו מעצמנו. אז בסופו של דבר, לחזור פנימה. את רוצה להיות בתהליך של ירידה במשקל? תתחילי להתנהג את זה. את רוצה להצליח בעשייה מסוימת, ביצירתיות מסוימת, כנסי לתוך התנועה הזו, אוקיי? את לא לחכות לקשה ואז. כן, רצית לפתוח פודקאסט. מה עשית? פשוט קבעת חדר, החלטת את השם, את מתחילה לראיין אנשים. זהו, את נכנסת לתוך המציאות הזו. יש לך פודקאסט, אוקיי? כזה. וגם זה חשוב לי להגיד בהקשר הזה, שזה היה לי חלום המון זמן. וכל הזמן התניתי אותו, שכשיהיה לי כך וככה, אז אני אעשה את זה. וכשיהיה לי מספיק ידע בזה, אז אני אעשה. ואז באיזשהו שלב באתי ואמרתי, שיראל, חיים פעם אחת. כאילו, או איך מישהו אמר לי, חיים כל יום מתים פעם אחת. נכון. אבל כל יום יש פה הזדמנות, ואם זה חלום ומשהו שבוער בך, ואתה רוצה להטיב ולהפיץ את האור שלך, אז יאללה, אז לבוא ולעשות. ואני חושבת שזה מאוד קשה, כי קל לנו מאוד מאוד לדבר. קשה לנו הרבה יותר לעשות. נכון, כי הפחד מנהל אותנו, כי יש כאן פחדים שמנהלים אותנו, וברגע שאנחנו אומרים, אוקיי, יש כאן קיר של פחד, אבל אני מחליטה להיכנס בתוך הפחד הזה, בתוך הקיר הזה, ואני מגלה שמאחוריו אין כלום, ככה את מתחילה לפתח את האומץ, לאט, ואת בעצם מורידה את הפחד. ברגע שאנחנו, תראי, השכל שלנו מצד אחד ייתן לנו, שם לנו איזשהו חלום שאנחנו רוצות להגשים אותו, ומצד שני הוא שם לנו מקל בגלגלים, והוא אומר לנו, את שומעת? לא מתאים לי שתוציאי אותי מאזור הנוחות. אני נשאר באזור הנוחות שלי, לא רוצה לצאת מפה, תשאירי אותי על אותו דבר, אותם דפוסי התנהגות, אותם אמונות, אותם מחשבות. כאן אני רוצה להישאר, אוקיי? והשכל השני שבא ואומר, אני חייב תוצאות. אם אני לא ירד X במשקל, אני לא ארגיש שאני נראה טוב. אם אני לא ירוויח ככה, אני לא ארגיש שאני עושה כסף. או תמיד זה התניה לתוצאה. אלה חלקים שאנחנו רוצים ללמוד, להוריד אותם, להחליש אותם, להרדים אותם, ולהיכנס לתוך הגרסה המשודרגת שלי. אני בבחירה חופשית, בכל בוקר מחדש, האם אני המאסטר של עצמי, או האם אני הקורבנית. אני בבחירה חופשית, האם אני עוברת את גבולות הנתינה שלי ומתרוקנת, או אני ממלאה את עצמי ונותנת את האור שלי, אין גבול, אוקיי? אבל זה קודם כל, אני דואגת לעצמי. והדרך לראות מה האור שלי בכלל ומה השליחות שלי, זה בעצם לראות איזה דברים אני טובה, איזה דברים... חוזקות שלך, ברור. מה היית אומרת? אז מבחינת קודם כל, דרך תאריכי הלידה, אנחנו יכולים באמת לראות מה התכונות והחוזקות שלך, שהן אגב מחולקות לאנרגיה נקבית ואנרגיה זכרית. כמה אני בחורה או גבר אוהב לתת הוראות, או שאני צריך שינהלו אותי. או אם אני נמצא במקום שאני צריך שינהלו אותי, אני לא יכול להיות שם, אוקיי? כמה אני רגיש, כמה אני דרמה קווין בכל אירוע, אוקיי? כמה אני יצירתית, או יכולה לחשוב מחוץ לקופסה. רוב האנשים מלאים ברעיונות, בחשיבה מחוץ לקופסה, בהגות, במחשבות, ביצירתיות מטורפת, והפחד נותן להם כלום. אומר להם, שומעים, הרעיון הזה כבר היה אצל איזה מישהו, תכניס אותו למגירה. ואז לא מוצאים את הרעיון החוצה, אוקיי? ואז היצירתיות קבויה. וכשיש יצירתיות שהיא קבויה, אז אנחנו בעצירה, והעצירה הזו מביאה חולי. אוקיי? אז אנחנו יכולים באמת לראות דרך האדם עצמו, דרך סעיפי חוזה הנשמה שלו, דרך תאריך הלידה שלו, אפשר לראות את החוזקות ואת התכונות ואת המציאויות חיים שהוא אמור להיות בהם. ואת יודעת שאם הוא לא כתב מציאות חיים מסוימת, אז הוא ירגיש את אותה תקיעות שדיברת עליה בתחילת המפגש.
אם הוא לא כתף מציאויות חיים זה כמו פרי שאנחנו צריכים לקטוף אותו מהעץ. וברגע שאנחנו לא כתפנו את המציאות חיים הזו, אנחנו בעיכוב על המציאות חיים הבאה, ואז אנחנו נרגיש תקיעות. רוב האנשים יתחילו את השינויים האלה לקראת גיל הבינה שלהם, שזה גיל 40, פחות או יותר, אוקיי? בגילי הבינה, כאילו הנשמה כבר, עד גיל בינה הנשמה אומרת, טוב, את שומעת, אני אוותר לך. תשחקי את המשחק, תהי באנרגיה הזכרית, תעבדי בכזו, ותעבדי בכזה, ותהי ככה וככה, אבל מגיע איזשהם אירוע חיים, שהוא פתאום עושה לך איזשהו צומת, ואת אומרת, אוקיי, עכשיו אני צריכה להחליט. ופה אנחנו מתחילים להביא יותר את ההגשמה ואת הייעוד, ואת התכונות אופי, ואת האור הזה, והדלקת הניצוץ האלוהי, והחיבור לרוחניות, ואנחנו פחות בהתנגדויות. הלוואי ואנשים יהיו בגילאים צעירים יותר. אני רוצה להגיד לך שדווקא בזכות זה שיש אימהות בגילאי 40-50 שחוו את מה שחוו אצלי, אז הם מביאים את הילדים שלהם שהם אחרי צבא, ואז זה הכוונה תעסוקתית. פתאום, איזה לימודים נכון להם ללמוד? אוקיי? אנחנו בעדר של שנים כבר ללכת על ההנדסה. למשל, גם עוסקת בזה, זאת אומרת, זה בכל ברור, ההכוונה הזאת, וגם אם מישהי מחליטה שהיא רוצה ללכת לעולמות ההנדסה, ואני מבינה שהיא באנרגיה הנקבית שלה צריכה להיות בכלל בעולמות טיפול של נפש האדם וזה, אז אני מסבירה לה, אין בעיה, תצאי לעולמות ההנדסה, שתדעי שכשתגיעי לגיל בינה, הנשמה שלך תקרא לך, תדבר אלייך. את תראי שאת תרצי לשנות את המסלול שלך, וזה בסדר, זו בחירה חופשית, ושוב פעם, הבחירה הזו היא משנה גורל, אוקיי? היא משנה גורל כי לפעמים זה מעכב זוגיות, וזה לפעמים מעכב ילדים, וזה כל מיני דברים. אז איך אפשר לשמוע את הקול הזה? זאת אומרת, הקול הזה קורה, הוא מדבר אלינו. מה זה? זה אומר רגע שנייה לעשות התבודדות רגע, ולשנייה לשאול את עצמי איך אני או מה אני, זה אומר ללכת לטיפול, זה אומר ללמוד עוד ידע, לקבל עוד כלים, זאת אומרת. וואו, אז יש המון דרכים, באמת, כל אחד והדרך שלו. שונות, אנחנו בסדר. כל אחד והדרך שלו לחיבור הזה. אוקיי, אחת מתחברת דרך תפילה, ואחת דרך מדיטציות, ואחת דרך תרגולי יוגה, ואחת דרך ישיבה בים וכתיבה אינטואיטיבית, ואחת דרך הליכות, ואחת בהקשבה ללב, יושבת רגע ומקשיבה, או שהיא רואה איזושהי תמונה מגיל מאוד מאוד קטן שהיא רוצה להיות שם, אוקיי? החיבורים לעצמנו נעשים בכל מיני, באמת כל אחד דרך חלומות, זה שמון, ואפשר גם ללכת ללמוד את זה, וכן, ואפשר ללכת גם למפגשים אישיים של אנשים שיכולים רגע לעזור לך להבין את המסלול חיים שלך, ומה הייעוד שלך בעולם, כן? אפשר לעשות את זה עם המון המון חיבורים. מה שהכי הכי חשוב, זה באמת לפני הדבר הזה, זה המערכת יחסים שלי עם עצמי, אותה זוגיות. אותה זוגיות, אנחנו מחפשות זוגיות, אנחנו רוצות קודם כל את הזוגיות הטובה הזו עם עצמנו, כי אם אני לא אוהב את עצמי, אף אחד לא יאהב אותי. כי אם אני לא אשים לעצמי את הגבולות, אז אני אמשיך לתת את הגבולות שלי, ואני אמשיך להיפגע מאנשים. אוקיי? אני אמשיך לצפות שיתנו לי זה משהו בתמורה, ולא ייתנו ואני אפגע מאנשים. או אנשים, זה לא יהיה מוערך, אז יבגדו בי. אוקיי? זה כזה. אז זה באמת להתחיל להבין שאנחנו בתקופה אחרת. ויש כאן טיימינג מעולה עכשיו, לעשות את השיפט הזה. של העדכון גרסה, עדכון מערכת הפעלה, אוקיי? מעדכון מערכת הפעלה מעידן שלימד אותנו חינוך לפי השכל. חינוך לפי השכל זה חינוך על בסיס פחד. חינכו אותנו על בסיס הפחד, אוקיי? ובעצם עכשיו אנחנו בתעלת לידה של עידן שבא ללמד אותנו אינטואיציה וחיבור ללב, ומה האור שאני רוצה להביא לעולם, והאחדות הזו, והטוב, והאהבה, וכל הכוחנות, והשליטה, והרוע, וזרע המלך, והקורבנות נחלשת, והמערכות, להבין שהמערכות נחלשות גם כן. אוקיי? ואנחנו רוצות באמת את החיבור לעצמנו. אז המערכת היחסים שלנו לעצמנו, זה אהבה ללא תנאי, זה ההבנה שהשערים הארציים, דרכם אנחנו בעצם מתפתחים. שזה שער ארצי של אובדן, של ירידה במשקל, של גירושים, של זוגיות, של ביטחון עצמי, של מערכות יחסים. אלו השערים. וכשהיית, נגיד אז בחולי, איך הרגשת בשערים האלה אז? זה היה עוד לפני שהתחתנת? כן, החולי שלי התחיל הרבה לפני שהתחתנתי. אני גם יודעת לדייק בדיוק איזה סיפור חיים ניהל אותי שם, ואני אשאר את זה, אני לא אשתף, אבל אני יודעת בדיוק איזה אירוע היה שם שבעצם גרם לי להתלקחות הראשונה,
ואחר כך לימים ההתלקחות השנייה שהייתה תוך כדי ההיריון הראשון, לקח לי המון זמן מבחינתי, אבל שוב פעם, הכל מדויק. כלומר, זה היה מדויק לי ללמוד את זה מתי שלמדתי, לתקן את עצמי מתי שתיקנתי, להכיל את זה, לחוות את כל החולי הזה. את יודעת, אני חושבת שרק בזכות זה, שחוויתי את מה שחוויתי, אם זה עם העלייה ל-122 קילו, אם זה הריפוי של מחלות אוטואימוניות וטיפול בסטריואידים, ואני כולי נפוחה תופעות לוואי מטורפות, אוקיי? ועם זה שלא יכלתי לטפל בשני ילדים קטנים, והייתי צריכה את העזרה של האחיות שלי ושל אימא, וכל ההחזקה הזו של כל הסביבה בחולי שלי, רק בזכות זה, אני היום באמת יכולה להכיל את מה שקורה לאנשים שמגיעים, וואו. ולראות את האור שלהם, וללמד אותם איך להכיל את הרגע הזה, ולא לקרוס. את מבינה אותם, כי את גם היית שם. מהסיפור האישי הזה שלי, זה מבחינתי הייתה זכות, כאילו לזה התכוונתי שהשליחות מצאה אותי. כי היום היכולת שלי להכיל את האדם הזה שיושב מולי, ולא לבקר אותו, ולא לשפוט אותו, ולחבק אותו, ולהכיל אותו, ולהסביר לו את שפת הגוף, ולהסביר לו למה בהתנהגויות שלו המחלה הזו פרצה, אז עשיתי את שלי בעולם. אני מבחינתי, זה הדבר. זה הדבר. ואת רואה ממש סיפורי הצלחה? זאת אומרת, אני בטוחה שאת רואה, אבל את רוצה לשתף אותנו באיזה משהו שאת אומרת, וואו, איזה מדהים, זה היה מישהו הגיע עם מחלה כזה, או עם עלייה, לא יודעת, כאילו משהו שמאוד היה מורכב, ובזכות הדרך והתהליך שעברתי יחד איתו יד ביד, ופתאום את אומרת, וואו, השתנה בהכל, בגוף, בנפש, במנטליות. כן, תראי, יש לא מעט מקרים. קודם כל מחלות אוטואימוניות. היום כל אישה כמעט, שלא כל כך יודעים להבחן את המחלה שיש לה, אז מבחנים פיברומיאלגיה. מה זה פיברומיאלגיה? לדוגמה, פיברומיאלגיה זה מחלה אוטואימונית, שהיא מתבטאת בהמון חולשה בגוף, בכאבים מאוד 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 חזקים, שאני יכולה להגיד שהיא קשר ישיר ליצירתיות. ברגע שאישה לא נמצאת ביצירתיות שלה, ומרגישה שהיא לא משמעותית כבר, אז היא מתחילה לפתח את הפיברומיאלגיה. אוקיי? עכשיו, לכל מחלה אוטואימונית, אנחנו היום יודעים לתת על איזה בסיס התנהגותי זה יושב. אוקיי? ברגע שקודם כל אנשים יבינו שיש מעבר לתהליך הזה הקונבנציונלי של הריפוי של מחלות אוטואימוניות דרך טיפול תרופתי, יש את ההבחנה הזאת, רגע, אני רוצה שנייה להתחבר לעצמי, ואני רוצה לפתוח את הקולטנים שלי לריפוי בצורה אחרת, ולא רק לשים את הפלסטר, אני צריך לשתות את הסטריודים, את הקורטיזול, או את הטיפול הביולוגי שאני צריך לקבל. כמה אתה נמצא בהסכמה להבין שיש כאן משהו רגשי שמנהל אותך. אוקיי? אז יש הצלחות עם זה, ויש כמובן הצלחות גם באמת של ירידה במשקל, המטרה היא לא רק לעשות את הירידה במשקל, המטרה היא לדעת לשמר כל גרם שיורד, כי זה, כל מספר... לשמר את הזהות שיצרתי אצלי. כן, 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 כי ההרגלים הישנים ממהרים לחזור, ההרגלים הישנים יילחמו לחזור לתוך המציאות חיים שלך. והמציאות חיים, אנחנו חיים בין 0 ל-100 פה, אוקיי? מציאות חיים, התדר הוא חזק כאן. אז זה לא העיקר לרדת, זה לרדת ולדעת לשמר כל משקל, זה לא העיקר להבריא, זה להבריא ולדעת להמשיך להישאר בתוך האיזון הזה. וכמה זמן הרגל נעשה, זאת אומרת, אומרים תמיד שהרגל נעשה טבע. כן. כמה זמן היית אומרת בגדול שלוקח שאתה יכול כבר לשמר תוצאה מסוימת? ואם אני אדבר על יריד, אני חושבת שככל שאתה מחזיק את השנה הראשונה, בריפוי הזה, של משקל ריפוי שלך, של הרגלים שהטמעת לתוך אורח חיים בריא, של החיבור הזה לעצמך, מערכת יחסים טובה יותר, האנרגיה, הויטליות, ההבנה הזאת, איך לחיות את זה, עם כל המציאות חיים ועם כל החגים, התברכנו בהרבה חגים ביהדות, והסופי שבוע שאנחנו הפכנו להיות חברה של סביב אוכל, זה הכל הסעודת שישי וארוחת השבת, וכל המפגשים החברתיים הם סביב אוכל. אז המצויות והאתגרים שיש לך בתוך התהליך הם הרבה, אוקיי? ואז אם אתה שומר את זה במשך שנה, הסיכוי שלך הוא מאוד מאוד טוב להמשיך לשמר את הדבר הזה. אבל נראה לי השימור הזה צריך להיות בכלל הרבדים. זאת אומרת, במקום הרוחני שלי. לגמרי. לתת רגע מזון לרוחניות. לתת מזון למידות שלי. לעמוד על המידות שלי. זאת אומרת, על מידת התאווה,
להיות במקום של חסד מול עצמי ומול גבורה, זאת אומרת, זה באמת נראה לי מגיע מכלל הרבדים. כי משהו אחד, אז יהיה חסר חלק בפאזל. בדיוק. לכן התוכניות שאני כל הזמן מדברת איתה עליהן, זה לעבוד בארבעת המימדים. פיזי, שזה באמת הגוף הפיזי, התזונה, התנועה, השלווה, המדיטציה, רמת הקורטיזול שלנו בדם, האירועי חיים, ההתנהלות שלנו, התגובות שלנו, מרים את הקורטיזול, מוריד את הקורטיזול, אוקיי? אז זה. המנטלי, הרגשי והרוחני. אנחנו חייבים לעבוד על ארבעתם במקביל, כי אם לעבוד רק על הפיזי, אז הרוחני יהיה נמוך, זה תמיד יהיה אחד על חשבון השני. אנחנו רוצות לנסות להגיע לאיזשהו קו אמצע עם הכל ביחד, וזו עבודה. אוקיי? זה לא קורה ביום. זה ממש לא קורה ביום. אנשים מנהלים חיים שלמים, עשרות חיים, שוב פעם, גילי 60, 70, שהם באותן התנהגויות, ככה חינכו אותם, ואנחנו לומדים ולומדים ולומדים, אבל לומדים פילוסופיה ולא מורידים את זה לחניכה. את מבינה? קשה להוריד את דברים לפרקטיקה. נכון, הטרנספורמציה, לעשות את השינוי, זה לא רק ללמוד מה אני צריך לעשות. יופי שאנחנו מדברות גבולות. אם אנחנו לא נוריד את זה לחניכה, ולא נוריד את זה ליום-יום למציאות חיים שלך, אז עכשיו אנחנו נבין רגע סיטואציה, ואז נבין, אוקיי, איך אנחנו שמות פה את הגבול, אז אנחנו לא נוריד את זה לפרקטיקה ולחניכה, ולא יהיה שינוי. אז אנחנו נלמד עוד משהו. זה כמו שאת תדעי, כולם יודעים מה צריך לאכול בשביל לרדת במשקל, נכון? כולם יודעים שצריך לאכול יותר חלבונים, פחות סוכרים, פחות פחמימות. מי לא יודע את זה? כולם יודעים. עובדה שלא כולם עושים את זה. למה? אוקיי, הרי יש תפריטים בשפע. את יכולה להוציא מרשימת תפריטים בגוגל, בצ'אט, מלא תפריטים. עם קלוריות, בלי קלוריות, עם נקודות, עם כוכבים, כל מיני שיטות. בסדר? לפי סוג דם, הכל יש שם. אבל בסופו של דבר, אתה צריך רגע להתאים את זה לעצמך, לסגנון חיים שלך, להתאים את זה בהתאמה אישית, מי אני כאדם, מה מנהל אותי, איזה מצויות חיים אני נמצא. וגם מה מתאים לאופי שלי, כן. לכל אחד מתאים לו משהו אחר. נכון, וכמה אני בהתנגדויות לעשות את הדברים. אני עובדת המון על התנגדויות. שמה, איפה הכי פוגש המקום שלנו כהתנגדויות? כי אנחנו לא מוכנות לקבל את המציאות? לא רק, כן, בטח, זה ברור. אבל נגיד בעולם התזונה, אני נוגעת לאנשים במקום הכי רגיש, בתזונה שלהם, אוקיי? עכשיו, יש אנשים שיושבים מולי, ואני יודעת מראש שאני לא יכולה לתת להם תפריט. למה? כי זה אנשים שאוהבים חופש, ואנשים שאוהבים יצירתיות, ואני לא יכולה להכניס אותם לתוך גבולות, ומתוך התאריך לידה שלהם אני גם יודעת שהם לא יכולים להיות מנוהלים על ידי מישהו, אז אני בכלל לא אנסה לנהל אותם. אז ברגע שאני יודעת מי האדם שיושב מולי, אני יודעת איזה סגנון תפריט לתת לו, איזה סגנון תפריט לא רק פיזי, מנטלי, רגשי, רוחני, אוקיי? עכשיו, זה הכל ביחד מדובר, ואז זה הופך להיות קל. כל המטרה היא שאנשים לא יישארו רעבים, שאנשים לא יחפשו את האהבה החיצונית, שאנשים יפסיקו לעבור את הגבולות נתינה שלהם. וזה מדהים, כי אנחנו זוכים ביום-יום שלנו בסוף להתאמן על זה. נכון. זאת אומרת, אני יכולה ללמוד את זה, ובסוף מבחני החיים, מה שנקרא, אני יכולה לצלוח בזה. כאילו, מגיעה חברה, ואומרת לי, שיראל, בואי תעזרי לי אין בעיה, אני יכולה לתת מעצמי, אבל רגע, איפה אני שמה פה את הגבול גם, שאני אומרת, פה אני כבר לא יכולה יותר. פה זה כבר יותר מדי, ואני חושבת שזה היופי אולי ללמוד את זה, ואז כבר לגשת למבחני החיים, מה שנקרא, וכבר להצליח בזה, כי אני לא רק זוכה ללמוד את זה, אני זוכה גם לתרגל את זה. אנחנו ממש מסיימות שלנו ככה 2 דקות אחרונות. וואו. איזה מסר היית רוצה שמי שצופה בסרטון תצא? משהו שיכול לתת חוזק ואנרגיה. וואו. הייתי רוצה שנשים ידעו את השפת גוף שלהם, ושהם יבינו שהגוף לא נגדם, אף פעם. הגוף זה הכלי שמוביל אותנו מבוקר עד הערב, 24/7, 120 שנה בעזרת השם. אנחנו רוצות לדעת שיש לגוף שפה, וברגע שיש לנו עודף משקל, ברגע שיש לנו כאבים בגוף, ברגע שיש מחלה אוטואימונית שמתפרצת, ברגע שיש איזשהו משהו בגוף פיזי שהוא לא טוב לנו, לדעת לזהות את זה, ולא להיות בהתנגדות לזה, אלא להגיד, אוקיי, גוף יקר, הבנתי, אנחנו יוצאות לדרך. אני הולכת לתמוך בך בשביל לרפא את עצמי. לא מי ירפא אותי. לא להתחיל לחפש את המטפלים מי ירפא אותי. זה קודם כל להיות בהסכמה, אני הולכת לרפא את עצמי. וברגע שמתחיל מפה, ההסכמה הזאת של הריפוי,
זה הבנייה של מערכת היחסים שלנו עם עצמנו. וזה ההבנה הזו לבוא ולעשות את השדרוג של מערכת ההפעלה. המערכת ההפעלה הישנה כבר לא מקדמת אותנו, ועכשיו שנת 2026, לדעת את סעיפי חוזה הנשמה, זה אחד הדברים הכי חזקים שיכולים להיות, כי את בתוך שעה וחצי הופכת להיות בשדרוג של הזהות החדשה שלך, שאת יודעת על איזה נקודות אנשים יודעים ללחוץ לך על איזה כפתורים. הכפתורים האלה שנלחצים צריכים לצאת לעשייה, לעבודה, לשדרוג, לשיפט החדש שלך. וברגע שאת שם, ואת הופכת להיות המאסטר של עצמך, ואת מפסיקה להיות הקורבן של החיים, את משחקת את משחק החיים בצורה אחרת לגמרי. אני יכולה להגיד שאני ממש יצאתי מהשיחה הזאת איתך בהרגשה של וואו, אני מרגישה, אני רוצה לצאת לדרך ומוכנה לצאת לדרך, ואני יודעת שיש לי את הכלים, את החוזקות, את הדברים שגם יותר קשה לי, ועם זה מה שאני גם רוצה לעבוד. אני בטוחה שכל גם מי שצופה בנו, מי שצופה בנו, ירגיש את זה גם שהוא יוצא, והוא מרגיש, אני רוצה להיות האני המשודרג, האני החזק, האני החסון, אבל האני הקשוב. אני אוהב. אז תודה רבה, אורלי. תודה רבה לך, שיראל, תודה רבה. הייתה לי זכות גדולה, ואמן, ובאמת כל אחת תרצה, ותהיה באמת ברצון הזה להדליק את האור ואת הניצוץ האלוהי שבתוכה. אמן. תודה. תודה רבה לכם שצפיתם בפרק המלאכים שבינינו עם אורלי, וניפגש בפעם הבאה. תודה.